לחיי, ירדתי על ברכיי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. ואז עברו הרבה קשרים מעל המים, וכבר הספיקו להמציא את הצהריים, עוד לא ידעו הם על הגלובוס בצורה, לא באתי מהבית, עגול אוהד שבא לו, אף דבר אחד אמור, ואת זה מיד קבעו, עם סרבה אין תקווה, זה מה שקרה. נתתי לחיי, ירדתי על ברכיי, יאמינו לי כולם, למדתי מה זה סתם ונעלבתי. היום תמצא שהנושא לכל ויכוח הוא מה קודם הביצה או התפוח. אחד אומר שנגמרים לו השמיים, שיש מספיק הרבה